אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון. כל ברמה, שביל הנשמה. וזה מחוז הצמחה ששר ומבצע את זה אבי מילר. למה דווקא אבי מילר? תכף תשמעו למה. בכל מי שיועסקים בצורכי הציב ובאמונו, בכל מי שיועסקים בצורכי הציב ובאמונו, בכל מי שיועסקים בצורכי הציב ובאמונו, בכל מי וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. שלום לזמר הגדול אבי מילר. צהריים טובים אמי, צהריים טובים לך ולכל המאזינים המיוחדים. כיף לשמוע אותך אבי. תודה רבה, ישר כוח, מה שומכם? שלום לקלידן התותח אשר גבאי. שלום וברכה אמי לך ולכל המאזינים. בדרך כלל זמר שר ומי שיכול לחפות עליו בשירה שלו זה אך ורק קלידן. אתמול מסתבר שקלידן הוא לא רק מחפה על השירה, אלא גם מחפה על תקרית לא נורמלית שקרתה אמש. מה קרה? ספר לנו אבי. דבר ראשון, אשר ערב, צהריים טובים לך. צהריים טובים. אחלה אבי. ברוך השם, היינו בשבת, אתה יודע, בשבתות. בשבתות אני עושה, אני מוזמן להרבה הרבה בתים, לשמחות, למלונות, לאירועים מיוחדים. היינו מוזמנים אשר ואני לאירוע מאוד מיוחד על הר הזיתים. זה היה ככה שבת כמעט האחרונה של השנה. ואז מה קרה אבי? אחרי שבת כבר מיוחדת הייתה, באנו לצאת מהמלון לכיוון הר הצופים, לכיוון ירושלים, והגענו כמעט לכיוון הר הצופים ואני רואה רכב לפניי, אנשים עוברי אורח מעיטים אותו, מסתכלים, מדברים, אחרי זה ממשיכים הלאה ואחרי זה מגיעים לרכב שלי, מסתכלים, ואני עובר אותם קצת ואני מקבל אבנים, פיצוצים, שבריות, אני מסתכל למראה, אני רואה חבר'ה עם עלות. וואי, חבר'ה מפה בירושלים, פה אתה מדבר על פה בירושלים, הר הצופים בירושלים. רבותיי, זה עזוי. מה קרה? לא נכנסת להיסטריה? אני יודע מה לילדים? אני לא, אני ברוך השם הייתי, עברתי כמה דברים בחיים, גם במילואים וגם בעוד כמה מקומות, וחוויתי, הבנתי מה הולך להיות, הבנתי שנפלתי לסרט הרע ואמר מה עשית? אמרתי, אני כאן לא נותן לאף אחד לפגוע, לא בי, לא באשתי, לא בנו ולא בנות, לא באף אחד, בעם ישראל, שום יהודי. מטורף. יצאתי החוצה עם נשק שלוף, הבאתי כדור באוויר, ואתה רואה מלא חבר'ה, תדע, הם חשבו שתדע, תמיד זורקים אבנים והרכב נעצר ובורח. לא יכלתי לעצור ולא יכלתי לברוח, לא היה לי אפשרות לברוח. יצאתי החוצה, ראו פתאום, תדע, בחור בלי עניינים, מתדפק עם נשק, הם לא קלטו מאיפה זה בא להם, ופשוט ברחו, תדע, זרקו מה שיש להם בידיים, ופשוט ברחו עם המכנסיים למטה. כמו חתולים הם ברחו. כמו חתולים. זה הייתי עכשיו כמובן, הילדים שלי בפנים, אתה יודע, חבולים, וכל הרכב שלי מפוצץ, אין לי אפשרות לברוח משם. רק תמיד את הסיטואציה, היה שם נהג מונית של ג'ט טקסי. כן. שהוא קצת, אתה יודע, הדבר שמצאתי את התנועה גם, שאף אחד לא יתקרב אליי, לא לאוטו ולא לאף אחד. ואותו נהג מונית אמר לי, אני אעזור לך, אני אעזור לך, והוא עוזר ומצלם אותי, ואת כל הסיטואציה הוא מצלם. והוא אומר לי, תיסע, אני אעזור לך, ואין לי אפשרות לנסוע קדימה, והוא לא רואה שאפשר גם לנסוע אחורה. באותו נבלה, הנהג מונית הזה שכאלק ניס... כן. אבי? אבי? כנראה ירד מהקו. לא, כנראה הוא נפל מהקו, שנייה, נחזיר אותו לקו. תגיד לי, אבי גבאי, אשר. כן.
אתה היית מאחור כל הסיטואציה הזאת? אנחנו כעיקרון יצאנו ביחד מהמלון, כי לא יכולנו לצאת ביחד עם הליווים משטרתיים, כל האוטובוסים שיצאו. כי היינו צריכים לקפל את הציוד, אז כבר התעכבנו כזה, היה שם גם הופעה שאחרינו של חיליק פרנק. אז היינו כאילו, היינו, התעכבנו שם קצת, יצאנו ביחד. חיליק פרנק אין לו בעיה, הוא לוקח את הקלרינט, דופק להם בראש, אין לו בעיה חיליק פרנק, תמיד, זה לא... חיליק נשאר שם. חיליק נשאר שם? חיליק היה במקום, אנחנו תוך כדי, כן, תוך כדי חתכנו לכיוון הר התופים, כמו שאבי אמר לפני. כן. כמובן, שמחנו על בורא עולם, ולאבי היה באמת גם אקדח, אז אמרתי, אני אצמד איתו ביחד. מה שקרה בסופו של דבר, עם הדרך הפרידו בינינו כמה מכוניות, הזדלתי להצמד אליו, מה שבדיעבד התברר שזה היה לטובתי. כי אם הייתי צמוד לאבי, אז הייתי נקלט באותו מקום, לא הייתי יכול לצאת, וגם אני הייתי חוטף. תגיד לי, אשר, אתה מחזיק נשק עליך? אני לא, אבל אני חושב על זה. אלה שעודים אשר, גבאי עכשיו, הקלידן, שמלווה את אבי מילר, היה מאחור וכולו בהיסטריה רצינית. תגיד לי, מילר? כן, אני. תגיד לי, אני אומר לך, תשמע, אני קרא לי פעם אחת קטע כזה, שנכנסתי לתוך כפר עוין, הייתי עם הילדים, עם אשתי, ולתעתקה נשמתי, כאילו, אני לא אכל נשימתי, לא אכלתי לנשום כבר, מהלחץ שלהם, כולם עם זה דגלים של חמאס. כן, זה קצת מאוד לא נעימה, ואני לצערי, גם בצבא וגם כבר נקלטתי לכמה כאלה דברים. אבל אז היית בלי זקן, עכשיו אתה נראה כמו מסתרב, בכלל אבי. טוב, תקשיב, אבל הייתי חייב להגיב, לשמור ולהשתדב, והבת שלי כמובן אמרה לי, אבא אמרתי לך תהילי, שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. ברוך השם יצאנו, איך אמרת, אנחנו עוסקים בתוכי ציבור באמונה עם השיר המיוחד הזה. באמת. גם אשר גבאי עם כל השמחה שלו בשבת, וכל העזרה שלו, והבדלה והכל, אתה יודע, אתה יוצא משבת שמחה כל כך, ואתה נתקל, הקדוש ברוך הוא מסייע ועוזר. תגיד, יכול להיות שזה, אני סתם לוקח בתור הרבן בוגבל, יכול להיות שזה יחץ לאיזה דיסק חדש? או... אתה כזה טוב, אמי, אתה ענק, אבל אתה יודע, אתה ענק, אבל... תשמע, לפי ההודעות שכתב בקבוצת חידודונאייס, אשר גבאי, לפי התמונות והווידאו, הבנתי שזה... אני דרך אגב לא ידעתי מכל הסיפור הזה עד הבוקר, אני ממש הפוך, אני לא ידעתי שזה... אותו נהג מונית הלך לצאת את הדרך לאתר אלקצה, זה לא יצא מאיתנו התמונות האלה. אני גם אמרתי לאשר, רק דבר על זה, תעשה לי טובה שלא יהיה לי בלחגן, אני לא רוצה, לא מחפש את העניין הזה. וואי וואי. ובבוקר זה כבר לא יצא מאיתנו, זה כבר יצא מהצד של ה... בצד הפלסטיני אתה אומר. טוב, הקדוש ברוך הוא שלח לכם, בעזרת השם, כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה. אמן, אני רוצה לך גם לכל עם ישראל, שניפגש רק בשמחות. אמן. גם לך, תודה על כל הרצון הטוב, ורק בשמחות לכל עם ישראל. שנה טובה, נעימה וקסומה. עם הרבה הרבה אושר ושמחה. אני אספר למאזינים, אבי מילר כמדי שנה מופיע פה ברדיו קול ברמה, דקות טרם מתקדש החג עם הפיוטים של ראש השנה. השנה הוא באמת יגיד את הפיוטים האלה מכל הלב, עוקד והנעקד והמזבח. וואי וואי וואי, חולים עליך אבי, נשיקות. תודה רבה. אשר גבאי המוכשר, מלך אמיתי. תודה, תודה על כל הפרגון, אין עליך. מלך אמיתי, אשר גבאי ואבי מילר. להזמנות חגרו אליי, אני המנהל שלהם. אתה יוצא, אתה יוצא, אתה יוצא, למה אתה לא יוצא? תוריד את האקדח, תוציא את האוטו שלך, תיכנס, אתה בטוח, אתה... אל תקרב אליי, אל תקרב אליי, אין לך מה לדאוג! אל תקרב אליי! סע, סע, אתה בביטחון של כולם, סע, אל תדאג! סע, אל תדאג, אני אומר לך, סע, אל תדאג! תיכנס, תיכנס לאוטו, אל תעשה מזה רושם. אל תקרב. אל תשתגע. אל תשתגע, תצא לאוטו. תיסע אתה לאוטו שלך. מוספאותן, גחמל, מסדה, מהדד בג'מיע. תתקשר למשטרה, עדיף, עדיף, תתקשר למשטרה. אני יורד בך, תזור לי פה. אני יורד. אתה רוצה הבטחה ממני? אתה רוצה הבטחה ממני? ראית? רק עדיף לך לצאת. תתקשרי למשטרה.
לך אתה בטוח, אתה, לך, לך. מה, תראה, לא נשמע. תשמע ממני, אתה, אני אומר לך, תצא. איך אני אצא? זה כל הימנים. תפתח את החלון, אין מה איתך. לא בטוח, סגור. זה מהכל פתוח. סע, אני אומר לך סע. אני לא מאיימים עליך, אנחנו שומרים אותך. סע.